אנחנו רואים פה את דוד גורר ספינה, ספינת מפרץ שנתקעה מול חופי הרצליה, העלתה קריאת פנפן לאוויר. הראשון שהגיע היה דוד מטרה סנטה, הוא נקשר אל הספינה והחל לגרור אותה מהשוברי הגלים ההרסניים. שימו לב, שימו לב את דוד. איזה גרירה, אין כמו קייק. אנחנו רואים את ניצחונו של הקייק על המפרץ. כשאין רוח, כדאי שיהיה משוט ביד.